Ve'achem be'atzah, v'acharuvim be'zah.
חג הפסח, כל חג, מביא אותנו להתרגשות של להתכונן לחג, לגעץ את הבגדים, להתבשם, להתגלח, להיות יפים. היום גם כן, בבוקר, אני התכוננתי להופעה והבאתי את הבגדים האלה שקצת ככה, ויש התרגשות לקראת. אז השיר הבא מדבר קצת על התרגשות של לקראת שבת, אבל אני מביא את זה לכל חג, כל מפגש, כל אירוע כזה חגיגי. שיר עם נקי של אהוד מנור ומתי כספי. ומיד לאחרי זה אנחנו נשאיר עוד שיר של מתי כספי, אבל הפעם עם שמרית אור, שיר היומה. שיר עם נקי, יש לנו שלושה סולנים, ישראל, דקלה ומיכל. בעצם גם בשירים האלה אני מבין קצת, זה בעצם ניבוד שלי. נכון? יאו. איזה נקל, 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 איזה נקל,
Thank you.
Hey!